מחזיר את הכבוד לעירה, הוא מדבר על התגלות הכבוד על ידי התורה של הגלים והגרעים מתקרבים, זה התגלות הכבוד. כן, זה על ידי התורת חסד. זה לא, הוא לא אומר שם עצה? הוא אומר על ידי התורת חסד בעלים את הכבוד. עכשיו הכבוד הגלות, על ידי התורת חסד בעלים את הכבוד. זה העצה, תורת חסד. זה התגלות הכבוד, אבל זה להעלות אותה לעירה. אבל להמשיך שלום לעולם, צריך להעלות את כבוד הקדוש ברוך הוא לשורשו, היינו לעירה. מדבר על התגלות הכבוד, על ידי תורת חסד, שזה היה קירוב גרים וכו'. כן, אני לא זוכר את זה כרגע, אבל אני אגיד לך מה שאני זכור לי, שזה עצמו גם העצה להעלות את הכבוד לשורשו, ואז הכבוד לקדושה מתגלה. כשמעלים את הכבוד לשורשו, מתגלה הכבוד לקדושה. זה כמו שיש, הרי הכבוד נמצא בעולם, כל העולם מכבדים. יש המון כבוד בעולם, אבל הכבוד בדרך כלל הולך למקום הלא נכון. מכבדים, הכבוד זה שורש באדם להעריך איזושהי מציאות מסוימת, אדם מסוים, פעולה מסוימת, נכון? והפגם הכבוד, לא שמכבדים בן אדם, אלא שזה מכבדים אותו בפירוד מהקדוש ברוך הוא. לא, לא מקשרים את הכבוד אליו, אל הקדוש ברוך הוא. זה פגם הכבוד. ברגע שזוכים להעלות את, מה זה להעלות את הכבוד לשורשו? לראה את השם הנכבד. הוא כותב את הפסוק הזה פה? כן. לראה את השם הנכבד. זאת אומרת, לראה את השם הנכבד, הכוונה זה, גם כשאני מכבד, יש עניין לכבד מציאויות בעולם הזה. מכבד תלמידי חכמים וכדומה וכן הלאה. מכבד כל יהודי. אבל מצד מה? מצד האור האלוקי שיש בו, בתוך האדם. ברגע שאנחנו מעלים את הכבוד לשורשו, ממילא הוא מתגלה בעולם. כבוד השם מתגלה בעולם. לכן אני חושב שלכאורה, כי ביכול רבנו דילג פה על שלב. זאת אומרת, הוא לא כותב איך להעלות את הכבוד, רק אומר, הוא מדבר על התגלות הכבוד. הוא אומר עליית הכבוד על תורת חסד. תורת חסד באמת... זה היינו. עליית הכבוד והתגלות הכבוד זה היינו. הוא אומר עליית הכבוד, התגלית על אותו בחינה? אני חושב, כי ברגע ש... מה זה להעלות את הכבוד לשורשו? זה לכבד את השם, ואז כבוד השם מתגלה בעולם. לכן, אני לא, אני אומר קצת מזיכרון, ככה אני זוכר לפני הרבה זמן שלמדתי את זה, שלהעלות את הכבוד לשורשו ולגלות את הכבוד של השם בעולם, זה אותו בחינה. הוא אומר לך, מה תעשה? תורת חסד. תורה על מנת ללמד, פה כותב, כן? זה מה שכותב תורת חסד, על מנת ללמד. לקרב, רבי נתן כותב שזה תורת הצדיק, בעיקר זה הולך לתורת הצדיק. כשלומדים ומלמדים בתורת הצדיק, לא זה עיקר תורת חסד. כי למה? כי זה מדבר לכל הנשמות. מה זה פה שהוא אומר שלא היו מברכים, לא מאירים את הלימוד, לא מברכים בתחילה, מה הכוונה? אתם יודעים חכמים שלא נודעים להם ילדים, שלא מברכים בתורת תחילה. אני אומר שלא מאירים את ה... אתה זוכר? שאין מאיר ומברך את התחילה על ידי לימודו. כן. אתה זוכר את הבח? אתה זוכר את הבח? כן. את ברכות התורה? כן. שם הבח מדבר על צד אחר, אז אותו, על אותו גמרא הוא מביא את זה, כן, שלא כן, ברכו כן. בתורה תחילה. כן. מה הבח אומר? הבח אומר שלא כיוונו ללמוד תורה מתוך כוונה של להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, נכון? וזה, ופה רבנו אומר שלא מאירים בשורשי הנשמות, לא עושים זיווגי הנשמות. באמת זה אותו דבר. בשעה שאדם לומד תורה, כשהכוונה שלו בלימוד התורה זה להגיע לחיבור פנימי עם הקדוש ברוך הוא, ואז הוא זוכר להארת השכינה בתוכו, זה האור האלוקי שאדם זוכר בתוכו, ממילא נעשים זיווגי הנשמות. אתה מבין, ככל שאדם זוכר ללמוד יותר בהתחברות עם הנקודה האמיתית, שהתורה זה בעצם, התורה זה החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שאנחנו זוכרים ללמוד ככה תורה, אז על ידי זה כבר נשים כל הפעולות למעלה. זה מה שבתורה למד א', על נקודות הכסף. על ידי הכספים נעשה זיווגי הנשמות. כן, כן בדיוק. ובתורה י"ז שרבנו אומר שצריך להביא, להמשיך גם את ה... שהתורה תנשמה למרחקים, גם כן שהתגיירו גרים. על ידי צדקה, על ידי צדקה נעשה אוויר הנח והזך וכו'. ולכן עדיף לתת לצדיקים, ורבנו אומר לצדיקים ולעניים הגונים שכלולים מנפשות רבות. הצדיקים אני מבין שכלולים מנפשות רבות, העניים גם כלולים מנפשות רבות. זה, אני חושב שאצל עניים זה תלוי, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא.
אולי אני אגון, זה צריך לבדוק, ואם אני אגון זה סימן שהוא כולל נשמות טובות. עניים זה לא דבר פשוט. זה כבר נקרא צדיק. היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה, עניים זה לא דבר פשוט. זה תיקון, באמת זה תיקון מאוד מאוד גבוה, עניים. קשה מאוד, אבל הוא מאוד מאוד גבוה. עניים שיצא מהם תורה זה נשמות מאוד גבוהות. אז יכול להיות, זה צריך לראות. זה יכול להיות מאוד הדבר הזה. אבל לגבי זה נראה לי ככה, נראה לי שעליית התורה, הכבוד לשורשו והתגלות הכבוד זה, זו אותה בחינה. משתי צדדים נסתכל על זה. להעלות את הכבוד לשורשו, הכוונה לקשר את מה שקורה בעולם הזה עם הקדוש ברוך הוא. זה כבוד השם. כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בהסתרה. העולם מצד עצמו לא רואים כמה הוא מקושר לקדוש ברוך הוא. כי בכל יש פה מלכויות נפרדות. אובמה מלך, נשיא, זה, כל אחד מדבר, וכוחי, ועצם מדי. העבודה שלנו זה לחבר את מציאות העולם הזה, כל אחד במקום שלו, עם השם. וזה נקרא התגלות כבוד השם. כשאנחנו עושים את העבודה, זה נקרא להעלות את הכבוד לשורשו. כשאנחנו עושים את העבודה הזאת, ממילא מתגלה הקדוש ברוך הוא בעולם. בעצם מה שרבנו בסוף הוא כותב כתורי היוזיין גם, שהתפארות המלך מפילה יראה לעם. אז זה דבר שנעשה ממילא, זה לא פעולה שצריך לעלות הכבוד ממילא ואחר כך לעלות אותו לשורשו. שם רבנו בהתחלה אומר, צריך לעלות את הכבוד לשורשו. ואז הוא מדבר רק על התגלות הכבוד. בתורי היוזיין מה שהוא אומר שהמלך מגלה את כבודו ומגושה ומפיל יראה לעם, זה דבר שנעשה ממילא. כן, תראה, אני אגיד לך, אני אגיד, אבל זה דרך רבנו, מה זה התגלות ההתפארות? התגלות ההתפארות זה שהקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, נכון? שמגלים אותו, מגלים אותו פתאום יותר מתורם לחשוב על הקדוש ברוך הוא ויותר בתשובה. זה נובע לפני זה, או בתוך זה, היה נעשה איחוד. והאיחוד נקרא איחוד תפארת מלכות. זה נקרא התגלות ההתפארות. זה איחוד תפארת מלכות. כשנעשה איחוד תפארת מלכות, כל עניין האיחוד זה לגלות את הקדוש ברוך הוא. זה האיחוד. פירוד זה הסתרה, ואנחנו עושים לשם איחוד קודשא בריך הוא, ושכינתה, הכוונה, השכינה זה דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, שלא יהיו נסתרים, שלא יהיו בהסתרה, אז אנחנו מייחדים, מאירים אור של השם בתוך דרכי ההנהגה, כדי לגלות אותו. וזה נקרא איחוד תפארת מלכות, ולזה התגלות ההתפארות. זה מה שרבנו אומר. ואנחנו יודעים, יש כלל שמופיע בכל הספרים הקדושים, שאין איחוד בלי התערות הדלתתא, בלי עבודה שלנו. הם אלה חייבים, גם פה, גם בתורה י' ז', אפילו שרבנו לא אומר, אני לא זוכר את כל מהלך התורה, שוב. אז רבנו יכול להגיד לך עכשיו מושג של התגלות ההתפארות, אבל באמת, תדע לך, זה בא בעקבות עבודה שלנו. כי לפי הזכויות שלנו והעבודה שלנו, נעשה האיחוד וההתגלות של הקדוש ברוך הוא, בהכרח. אין דבר שנעשה מעצמו. רק יכול להיות שבתורה י' ז', אתה מבין, מהסיבה של המהלך של התורה, הוא לא מתחיל עכשיו מנקודת העבודה, מנקודת התוצאה. הוא מדבר שזה מגיע אחרי שמתגלה ההתפארות, זה מגיע ליראה ואהבה. כל מה שנחשך אור הצדיק. אז כן. בגלל ש... אדם אין לה יראה ואהבה בגלל שאין לו אור הצדיק. כן. אז פה יותר בא, פה רבנו יותר בא להדגיש מה הייחוד פועל. כן, הרבה פעמים אומרים לשם ייחוד, אבל לא מבינים את התוכן. תמיד הדרך של תלמידי הבעל שם טוב הייתה להסביר בדרך מובנת בהבנה ובעבודה את כל המושגים הפנימיים. אז רבנו אומר, על ידי התגלות ההתפארות מחזירים ומתגלה אהבה ויראה, נכון? מה רבנו בעצם אומר פה? מה זה ייחוד? יש ייחוד, התגלות של הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת התגלות? גם את זה שאלה, מה זאת אומרת התגלות של הקדוש ברוך הוא? באתרים מודיעים שהקדוש ברוך הוא הגיע, בשמיים רואים כרזות? לא. אז איך הקדוש ברוך הוא מתגלה? אז רבנו אומר, רבנו מסביר, זו נקודה מאוד עמוקה, רבנו אומר, אהבת השם ויראת השם מתחילה להתגלות בעולם. זה הפועל, זה התוצאה של הייחוד. כשאדם לא מרגיש אהבה לקדוש ברוך הוא, זה הסתרה, זה מסך. כשאדם מתחיל להתעורר באהבת השם, זה ייחוד. אז עכשיו, במהלך של התורה הזאת, רבנו לא דיבר איך נעשה ההתפארות. אבל ודאי שההתפארות באה כתוצאה מהעבודה. זה חייב להיות, דבר הזה.
מה הגדה של התפארות? שוב, מה הגדה של התפארות? פה רבנו אומר, זה התורה הזאת שרבנו אומר יום הולדת של המלך, אני לא זוכר. פה אומר את זה. גינוסי אדמלטה. מה? את הזכות של, כן. גינוסי אדמלטה. איך? גנס אדמלטה. גינוסי אדמלטה. גינוסי אדמלטה. אז מה הכוונה לכל זה? מה זה יום הולדת של המלך? זה הולדה של השפעות חדשות, זה הכל לשון משל. זה הולדה של משל השפעות חדשות כתוצאה מהייחודים. הייחודים בהכרח נעשים על ידי העבודה שלנו. ככה, עד ביד נושא אצלנו זה נגזר הדבר הזה. זה החוק בבריאה. מה? אפילו שאנחנו לא מכוונים בייחודים האלה. אנחנו כל הזמן מכוונים בייחודים. עם חבית ישראל, לא... אתה לא מכוון להתקרב לקדוש ברוך הוא? אתה לא רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב? כן, אני מדבר על הכוונות של הארי, זה הרשש והתפילים. זה, יש כוונות, יש כמה שיטות בכוונות. יש כוונות הארי, הרשש ורבנו. זה כוונות גבוהות. זה, כוונות, יש הרבה דרכים. עניין הכוונה זה שלא משנה באיזה דרך. זה יכול להיות לפי הארי, לפי הרשש, לפי כל מיני שיטות. העיקר שיהודי יכוון להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. יהודי פשוט, שמסתובב ברחוב ורוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב, יכול להיות באותו רגע יותר גבוה מאיזשהו מקובל שמכבל שמות, אבל לא מכוון על ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. מה זה, כל עניין הכוונות, זה אנחנו מכוונים להתחבר, לחבר את הלב, לקשר את הלב שלנו עם הקדוש ברוך הוא. צריך להגיד את זה בפר, דוגמה שעניין שכתוב של הברורה שמצוות צריכות כוונה. זאת אומרת, לפני את הידיים צריך להגיד, הרי אני בא לתת לידיים, לסרות את הדוגמה. או לתפילה. תראה, זה כבר שיט, זה דרכים. בוודאי שיש בזה מעלה. יש בזה מעלה שאדם מוציא את זה בפה, בוודאי. אבל זה תלוי, אתה יודע, זה כבר תלוי בכל מיני מצבים, בכל מיני... העיקר זה שאנחנו... הרבנו מלמד אותנו, כל העניין של הצדיק, זה לא ללמד אותנו הלכות, לא ללמד אותנו גמרות, לא צריך את צדיק האמת. לא צריך, יש צדיקים שמלמדים אותנו את התורה, הצדיק מלמד אותנו איך לכוון, איך לחבר את הלב עם הקדוש ברוך הוא. זה נקודת הצדיק. עניין אחר לגמרי. אבל אני כותב לי, את האמת, מובא בהרבה ספרים של תמיד הבעל שם טוב, אבל אבל אתה אומר את זה הרבה פעמים בנקודי הלכות, כשאדם מרוחק עושה מהמקום שלו כאילו מעשה קטן, שמה? כן. אדם מרוחק עושה מעשה קטן, זה יכול לגרום שעשועים יותר אפילו מצדיק. עכשיו, מה המשמעות של הדבר הזה? אני שואל נגיד עכשיו מצד... לא יודע איך להסתכל על זה. להעריך מצוות או שכר או כל דברים. ככה כי פשוטו זה כאילו... זה... זה נחת רוח כביכול רגעי שהוא גורם לשם או ככה, זה ממש זה... שאני מבין, אפילו אדם יש לו קושי גדול להניח תפילין. אדם שלא מניח או לא שומר שבת. הוא החליט עכשיו עם מסירות נפש שומר 3 שעות שבת. יש אנשים שזה מסירות נפש גדולה אצלם, לא להדיק אורות וכאלה דבר. בשמיים יש לזה שכר יותר מתעניות של צדיקים, זה ככה כפשוטו. כן, כן. העבודות גדולות של צדיקים, ככה זה. כי זה בא מיותר קושי. יש עוד משהו. יש, דרך אגב, בסיבורים... זה אומר שהפשע משתלם. זה אומר שהפשע משתלם. וחבלה. לא, זה לא מדויק להגיד את זה. לא אמרתי לא נכון, לא אמרתי, צריך לדייק בזה. אבל אתה יודע, יש בתפילות האשכנזים, ויש איזה משפט שאומרים, אבית תהילה מגושי אפר, פוצי חומר. זה ראש השנה יום כיפורים. בראש השנה מדברים את זה. אבית זה לשון תאווה. מה התאווה של הקדוש ברוך הוא? את מי הקדוש ברוך הוא אוהב? אהבתי אתכם מכל העמים. תאווה, מה זה תאווה? תאווה זה התגברות האהבה. כשהאהבה מתעצמת, אז מוליד את התאווה. הקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אתכם מכל העמים. אבל איפה התאווה שלי נמצאת? גושי אפר קוצי חומר. וככל ש... זה ראיתי הרבה ספרים שמדייקים את זה. ככל שאדם יותר מבחינת אפר וחומר, יותר ירד לבחינת אפר וחומר, ומשם הוא זוכה לי לעשות איזושהי התחברות עם הקדוש ברוך הוא, זה יקר אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהכל. כן, אבל לא מכתחילה. קראתי אצל הרב דוד ואלי שהוא כותב על אותו שץ. לא, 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 אנחנו לא מדברים, לא הולכים רחוק. לא, אתה צודק, אני מבין מה אתה אומר, אנחנו לא הולכים, בוודאי, אף אחד לא רוצה עבירות, אף אחד לא רוצה זה. רבי נתן כותב, כל החטא והשוב, מה שהחטא והשוב, שהוא החטא בשביל השוב, זה לא... זה ברור שלא התכוונו להגיד לבן אדם, תשמע, לך תעשה עבירות כדי לקדש שם שמיים שם, חס ושלום, לא התכוונו. אבל לא צריך גם, בדור שלנו,
אף אחד לא צריך להתנדב. זה השעץ עוד היה מאב האמינה ללכת לעשות עבירות. פה מי צריך בכלל את העבירות? אנחנו כולנו גושי עפר וגושי חול, רק בעצם המציאות שלנו. אבל השיעור של האב יוצא שזה... רק שנייה, אני רוצה... אז התאווה של הקדוש ברוך הוא, עיקר החשיבות של הקדוש ברוך הוא, זה דווקא העבודה הזאת. והרבה פעמים הזכרנו את זה, יש בשאר הגלגולים שרבנו אריקות אומר למערכון, לרבנו חמיטל, אומר לו שהעבודה שלך בשמיים זה כמו תנא וכמו נביא. והוא התפלא, אמר לו... בגלל הירידת הדורות. בגלל הירידת הדורות. זה ככה כי... רק מצד הרב גאים... הוא כותב את זה ב... עכשיו, אבל דבר עוד, לא רק זה. לא רק שרבנו אריקות אומר לו את זה, הוא מוסיף שם, אפשר לראות את זה ב... בהוצאה של בני אהרון, עמוד שינקפטט. מה? נדמה לי זה מופיע בספר חזיונות. טוב, הוא מביא קטעים מתוך זה. מתוך שער הגלגולים, הוא מביא הרבה קטעים מתוך שער הגלגולים. אבל יש עוד דיבור שם, שהוא אומר, הוא אומר שם, הוא אומר, גם את העבירות שלך אין מחשיבים את זה כמעט כלל. אבל כי לא אתה עושה את העבירות, כך הוא אמר לו. לא אתה עושה את העבירות, אלא הרוחות הטומאה שמסתובבות סביבך ומבלבלות אותך, הם עושות את העבירות. על כן, אין הקדוש ברוך הוא מחשב את העבירות שלך כלל. וכן היה, הוא ממשיך, הוא אמר לו, וכן היה... איתו ספציפית? הוא כן, הוא אמר לו. זה לא כל אחד. אני לא יודע איזה עבירות היה לרבים, אבל הייתה עליו, אבל בסדר, לפי בחינתו. אמר לו, הוא אמר לו, וכן היה אצל דוד המלך, שמכיוון שהיה לו כזה יצר רע שבלבל אותו, אומר, אין הקדוש ברוך הוא חשב לו את העבירות שלו. כן, זה גם מסתדר, כי... זה תוספת. רבי חיים ויטל, זה נשמת משיח בן דוד. כן. לא הוא אמר את זה. לא הרי הקדוש אמר את זה. אבל היה צדיק אחר, ששלח אל רבינו חיים ויטל שליח, ואמר לו, הוא אמר לו כל מיני דברים, ואז הוא אמר לו שנשמת משיח רוצה להתעטר בך. וואו. זה ודאי שרבנו ארי והרבנו חיים ויטל, ודאי שהם היו, לא יודע להגיד בכמה אחוזים, באיזה בחינה, אבל ודאי שהם היו נשמת משיח. כל הגילוי שינה את כל הרבי, כל הגילוי של הרבנו ארי, אז ראיתי הרבה צדיקים כותבים, עכשיו, השבוע הזה, שהם כותבים שמאז שהארי הגיע לצפת, כל מהלך ההנהגת העולם משתנה. מביאים את זה בעניין של פרשת נוח, על ה... על מי המבול. האם בדור הזה ביטולה הוא קיומה? כאילו אם הגענו לשלב שביטולה הוא קיומה. ומי שרוצה להמשיך ללמוד, שילמד באהבה. מי שעושה את זה באהבה שיש לו את היכולת ואת הכוחות, אבל יש אנשים שהם... רוב הדור הם אנוסים. כן, יואל, אפשר להגיד את זה אחרי שאדם אנוס. מצד הבחירה אנחנו צריכים לבחור כן עם התורה. כי הקיום שלו... אני אוהב ללמוד תורה. אני... רוצה לבוא ללמוד תורה, לא כשאני יודע שאני חייב, מתוך זה שאני רוצה. עכשיו, יש אהבה לשם יתברך ויש אהבה לתורה. אבל יש רוב העם אנוסים ממש מ... אנוסים ממש. במקום שאדם אנוס, אז רבנו אומר, אז הוא מקבל משורש התורה. ויש תורה בלקוטי מוהר שרבנו אומר. מצד, זאת אומרת, יש פה ככה, יש פה בחירה וידיעה. כוונה, מצד הבחירה אנחנו צריכים תמיד לבחור ולהשתדל כן לשם ללמוד. רבן אומר, אבל אם האדם אנוס מהלימוד, הוא רוצה. הוא רוצה לקיים את הבחירה. הוא רוצה לקיים את המציאות הזאת. אבל אם הוא אנוס, שם הרבן אומר, הוא מקבל משורש התורה. נקרא מהלב העליון. גם לגבי המשיח, כתוב ש... באמת כתוב שהוא בפתחה של רומי. מה זה פתחה של רומי? פתחה של רומי, רומי זה מקום הקליפה. הוא יושב בפתח הקליפה, והוא... יורד למצורעים, כתוב בזוהר הקדוש, המצורעים זה פגם הברית. כן. מה, מה המשמעות שהוא יושב עם המצורעים? הוא מצורע. מה המשמעות שהוא מצורע? אנחנו לא יודעים מה המשמעות של המצורע. גם רבנו מצד אחד ירד את הירדות, מצד שני הוא לא כל... כאילו, לא חטא. שרבנו לא חטא. כן, גם אנחנו לא יודעים, אנחנו גם לא חסר שלא אומרים שהמשיח חטא. זהו, זה מה... מצד אחד המשמעות זה שהוא במקום מאוד נמוך, או מתמודד עם דברים מזה, מצד שני אנחנו תולים שמסתם הוא צדיק גמור. כן, יכול להיות גם שהוא, אני חייב יותר מזה, יכול להיות שהוא חטא רוצה לגמרי. אבל זה לא יודע. אנחנו לא מבינים גם מה זה חטא? לא, הרמ"ד ואלי כותב, יש לו ספר שהוא פירוש על מגילת אסתר, נקרא ספר הישועות. אתם מכירים את הרמ"ד ואלי? הוא תלמיד חבר של הרמח"ל. כן, זה ספר הליקוטים. ספר הליקוטים, נכון. הוא כותב, יש לו 22 ספרים, וזה לא כל הספרים שלו. הוא היה כותב המון.
זה, אתה רואה ממש רוח הקודש בספרים שלו. אתה רואה ממש מבחינה התנוצצות של רוח הקודש גמורה בספרים שלו. של הרמת בלי? של הרמת בלי, כן. ספר הישועות. מה? אז כתב בספר הישועות, יש לו שם, זה מתחלק לפירוש על מגילת אסתר, ומדי פעם הוא מביא ליקוט. הוא מקשר את זה איכשהו למגילת אסתר, אבל זה לאו דווקא. והוא מרבה לכתוב על עניין של המשיחים. בליקוט הוא כותב הרבה על העניין של המשיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אז הוא כותב שם, אומר שם הדבר נורא מאוד. אומר שמשיח בן דוד, מידתו היא האהבה. ידוע, משיח בן יוסף זה יראה, ומידתו של משיח בן דוד זה האהבה. ושורשו זה בארץ החיים. לכן הוא לא מפחד בכלל מהמוות. הוא יודע שהמוות לא יכול לשלוט עליו. צריך להבין למה הוא מתכוון. יכול להיות שהוא יודע שהוא יכול למות, אבל הוא גם לא, מזה לא מפחד. הוא כל כך גבוה שלא מפחד בכלל מהנקודה הזאת. זה צריך להבין. אומר, ועניינו לברר, לשבור, איך הוא אומר שמה? לשבור את תוקף כוח הסמך מן. והוא צריך לרדת אל הסמך מן כדי לשבור את כוחו. כך הוא אומר. ואז, אומר ככה, ויכול להיות שהוא יחטא, ויפול לעוונות. ככה אומר הרמת בלי, שהמשיח יחטא ויפול לעוונות, ואין הקדוש ברוך הוא מחשיב לו את זה לעוון כלל. כי את רק הגרים, כי המקום שהוא היה צריך לרדת אליו, גרם לו את זה, ואינו השם כלל בזה. ולא רק זה, כך אומר הרמת בלי, ולא רק זה, אלא בכוח ירידתו, אפילו שיחטא, יוכל להתחבר עם מידת האהבה, כוונה לחזור לעבודת השם, ובזה ישבור תוקף כוחו של הסמך מהם, ועליהן הקדוש ברוך הוא חושב את זה להבנות, ועל זה נאמר, על זה אמר שלמה בחוכמתו, על כל הפשעים תכסה אהבה. ככה רמת בלי כותב. אז עכשיו, הוא לא כותב שוודאי הוא יחטא. הלשון שלו, הלשון שמה, אפילו אם יחטא. אין הקדוש ברוך הוא חושב את זה. זהו, אבל אפילו אם יושבים מה שהוא אמר, אז הרב די ענה לי, אבל כאילו, באתי שם, גם רואים נגיד אפילו דוד. אז כאילו, קודם כל רואים שרבותינו, מנצים על הזכות שהוא בכלל לא נחטא. כולם דוד חטא עם אותו, אבל גם נגיד, אם נפרש כאילו, כמו שנגיד, איננו רואות, הם פרשו שכל פעם לא ראינו, זה לא לשון הרע, וזה לא היה חייב, והייתה גרושה, כל הדברים האלה. אבל כאילו, רואים זה, זה מעט, זה לא כמו שאנחנו רואים מאבונות ומציאות, גם הברית, זה לא המציאות של הדור שלנו. אני לא מתכוון כאילו, גם... זה דוד. זה דוד. כאילו, גם דוד שנגיד שהוא נפל אפילו לחטא נגיד, אז... לא בוודאות, אנחנו לא יודעים, אבל יכול להיות שצריך המשיח יהיה חידושים. הרב, העניין זה שאנחנו לא יודעים. לא, הנה, לפי מה שהרב אומר, הוא אומר אבונות. מה? הוא אמר, יכול ליפול לאבונות. עכשיו, לגבי משיח, אנחנו מבינים שאין בו חטא. לגבי שאר הדור, אם המשיח בעצמו נפל, מה יש כבר לבוא לשאר הדור בתמונה כאילו? מישהו שמעת את המישהו אמר, מישהו אמר, שזה גוף הוא נפל כדי להגיד לקדוש ברוך הוא, אם אני נפלתי, מה אתה רוצה לב? הרב, זה כמו שאר הדור. הקדוש ברוך הוא יבוא למשיח, יגיד לו, תשמע, אתה המשיח. תגיד, אני משיח, זה לא טעות. הרב אמר הרבה פעמים, שהמשיח יגיד לקדוש ברוך הוא שזה לא יכול להיות שהוא המשיח. ויגיד לו, זה כמו שמשה אומר, כמו שמשה אמר לקדוש ברוך הוא בסנה, לא יכול, אני לא מתאים לשירות, ככה גם משיח יגיד לו. בסוף שיקפו עליו שהוא המשיח, אז יבוא המשיח ויגיד לקדוש ברוך הוא, אם אני משיח, אין פה בכלל עוונות בדור הזה. כולם צדיקים. אם אני משיח, אז מה הם? אתה יודע, רש"י אומר על הפסוק, בזאת הברכה, בנשיאתו על מי מריבה, על שבט לוי. ונסתו על מי מריבה. אז רש"י אומר שתי פירושים. פירוש אחד אומר על שבט הלווים, פירוש השני אומר, דבר אחר אומר, על משה רבנו. וניסיתו על מי מריבה, מי כל העניין של באר מרים, עמדת אותו בניסיונות. איזה ניסיונות? אתה עליי בעלילה, לא הרב? מה? הרב פעם אמר, באת עליי בעלילה, מה לא כזה? לא, אומר, אומר כן, שהקדוש, רש"י אומר, הקדוש ברוך הוא בא בעלילה על משה רבנו. הרי אתה אומר למשה רבנו, אתה לא נכנסת לארץ ישראל בגלל באר מרים, מי המריבה. אהרון השתתף בזה? ככה רש"י אומר, אהרון ומרים, מה הם עשו? על זה נאמר, נורא עלילה על בני אדם. עד ההוד הכתיב, נורא עלילה, שאל בני אדם. זה אי הבנה של דרכי השם.